בואו תקשיבו, סיפור אמיתי מלפני 40 חורפים. משפחה נורמטיבית עם אמא ואבא ו4 אחים. ואז זה קרה ללא שום עזרה, הגיחה לאוויר העולם. תינוקת יפה אבל לא רגועה, והתחילה להציק לכולם. שחר היא אחות קטנה, שחר היא יונה לבנה. היא עושה בעיות, מציקה לבריות, ללא שום הבחנה. אבל יש לה שכל, כן יש לה בינה, שחר היא יונה נבונה. מאז עברו כבר מבלי שנרגיש 40 שנה. אתגרים לימודיים, וטרינריה, והייתה גם חתונה. ו3 ילדים הם ממש חמודים, אי אפשר שלא לראות. וגם אינטנסיביים אחד אחד, איך יכול היה לקרות? שחר היא אחות קטנה, שחר היא יונה לבנה. היא עושה בעיות ואוהבת לשתות ללא שום הבחנה. אל תגידו שלא אמרנו, היא אלכוהוליסטית קטנה. שוך אבק! Another one bites the dust. Another one bites the dust. Ow! Another one bites the dust. Hey, hey! Another one bites the dust. Hey! יש מועדים שאותם מדליקים, מביאים אותה לנראות. יום הולדת, יום שואה ויום העצמאות. היא שחר שלנו אוהבת לחגוג ואוהבת את החיים. אז בוא נשתה לשמח ולרקוד, משפחה וחברים. יפה. שחר היא אחות קטנה, שחר היא עושה בעיות, מציקה לבריות, ללא שום הבחנה. אבל יש לה שכל, כן יש לה בינה, שחר היא יונה נבונה. שחר היא אחות קטנה, שחר יחידה במינה. כן, את גם מציקה ונורא מצחיקה, שושנה בין החוכים. אוהבים אותך תמיד כל האחים.